שימו לב, העורב זה משהו מלאכותי שנועד להפחיד את היונים. אבל היונה בכל זאת מגיעה, מתיישבת וצוחקת על העורב ועל בעלי הבית שבזבזו את כספם. זה קומה 16, רבותיי. וכמו שאתם רואים, ליונים יש את החוקים שלהם. הפחד הוא יצירתו של האדם, לא של היונה. שיהיה לכם יום נפלא, מלא מעשים טובים ומצחיקים.